אנחנו בעצם רואים כאן צוות של ריצוף בטוח שהוא מבצע טיפול נגד החלקה עם שלבים של העבודה, כאשר לפני הטיפול עצמו אנחנו מוודאים ניקיון מרבי של הרצפה מכל מיני שומנים או גורמי לכלוך שהצטברו על הריצוף, ולאחר מכן אנחנו מבצעים את הטיפול עצמו על ידי ריסוס של שני חומרים, כאשר החומר הראשון הוא למעשה מייצר גפשושיות על הרצפה בצורת קונוסים, מיליונים של קונוסים למטר מרובע. לאחר מכן אנחנו עוצרים את התהליך ואנחנו שולטים בכל שלב של העבודה על החוזק של הריצוף לעמידה בתקן שציינתי 2279. בגמר הטיפול אנחנו, כפי שאנחנו עושים בדרך כלל, מוודאים עמידה בתקן עם המטוטלת פנדלום על פי דרישות מכון התקנים הישראלי.